שבוע טוב ומבורך, חודש טוב ומבורך. משנכנס אדר, מרבים בשמחה. המשנה במסכת שקלים אומרת, באחד באדר משמעין על השקלים. יש לנו מצווה מראש חודש אדר, זה בעצם בשבת, לתת, כמו שקראנו בפרשת השבוע בפרשת שקלים, מצווה לתת מחצית השקל. העשיר לא ירבה ואדם לא ימעיט ממחצית השקל, לתת את תרומת השם לכפר על נפשותיכם. מה בדיוק המצווה הזו? צריך לקחת עכשיו כסף, להקדיש אותו ולשים אותו בצד? לא, לא, לא זה, אלא אנחנו נוהגים, אני כבר אסביר את הדברים. ישנה מצווה, אנחנו קוראים אותה כל יום, מצווה להקים קורבן התמיד של שחר ותמיד של בן הארבעים. צו את בני ישראל. כן? לעשות, להביא קורבן התמיד, כן? והמצוות הקורבן התמיד היא מצווה שמוטלת על כל אחד. אבל אי אפשר שכל אחד יביא קורבן התמיד. יהיה לנו יותר מדי כבשים, כבש אחד צריך. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אז מה עושים? אז כולנו צריכים להיות שותפים לקורבנות. לכל קורבנות הציבור שמקרבים במשך השנה בבית המקדש, כולנו שותפים. איך אנחנו נהיים שותפים? על ידי שכל אחד נותן פעם בשנה מחצית השקל, הוא נהיה שותף לכל הקורבנות שמקרבים. הסכום הזה שאוספים את המחצית השקל, מצטבר סכום, שבסכום הזה אפשר לתרום, לקנות קורבנות בכל השנה כולה. התורה אומרת שמראש חודש ניסן צריך להביא את הקורבנות מהתרומה החדשה, מהכסף החדש שנאסף. לכן, בשביל שבראש חודש ניסן נוכל לקנות מהכסף החדש, אז כבר מבאחד באדר משמיעים לשקלים. כדי שבמשך השנה, במשך החודש הזה, נוכל להתארגן עד ראש חודש ניסן, לאסוף את הכספים ולקנות את הקורבנות לצורך הקרבת הקורבנות הציבור. טוב, זה הדין הזה של מחצית השקל. היום, כל מן שאין לנו בית המקדש, יש לנו מצווה, ונשלמה פרים שפתנו. כמו שעשינו השבת, קראנו פרשת שקלים, ויעלה עלינו כאילו הבאנו מחצית השקל. מה העניין של המחצית השקל? אז יש גמרא, במסכת מגילה, אמר יש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שעתיד המן לשקול שקלי כסף על ישראל. לפי שעומת נראה, אמר הקדוש ברוך הוא, לפיכך הקדים שקליהם לשקליו. אנחנו צריכים להקדים את השקלים שלנו לפני השקלים של המן. זאת אומרת שכל שנה הדבר חוזר ונשנה. הגזרות של המן חוזרות. הביטול הגזרה גם חוזר. החודש אשר נהפך לעם ישראל. אז בשביל לבטל את הגזרה של המן, שאנחנו נקרא אותה בעזרת השם בפורים, במגילה, אז אנחנו צריכים להקדים כדי לנצח אותו. לכן אנחנו מקדימים את מחצית השקל. לכן כתוב בספרים שאדם ישתדל לתת את מחצית השקל לפני קריאת המגילה. גם מי שלא נתן באחד באדר, ולא הספיק לתת באחד באדר, ייתן לכל היותר עד לפני קריאת המגילה. מי שלא הספיק גם אז, יש לו אפשרות כל החודש. אבל לכתחילה, שייתן את זה לפני קריאת המגילה. כמו שכתוב בגמרא, להקדים את השקלים שלנו לשקלים של המן. טוב, בואו נראה את בדיוק מה היה שם עם השקלים של המן. מה היה שם? ומה נתבטלה הגזרה? איזו גזרה התבטלה? אז כתוב ככה. המן, כידוע, ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הוא בא לאחשוורוש עם עצה. מה אומר לו? ואמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם אינם, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחה. הוא לא מסתפק בזה. בלשון הרע, איך שהגמרא אומרת, בלשון הרע זה שהוא מדבר על עם ישראל. הוא מציע עוד עצה. אם על המלך טוב,
יכתב לאבדה. מוסיף אותו. כן, עכשיו, והוא מוסיף לו. ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה. להביא אל גנזי המלך. אני משלם לך. מה יש בסכום הזה של 10,000 כיכר כסף? למה הוא הגיע לסכום של 10,000? קודם כל, 10,000 כיכר כסף זה המון כסף. זה 10,000 כיכרות של כסף. מה החשבון של המן היה ב-10,000? אז כתוב במדרש, המן אומר לאחשוורוש, המן לא היה. לנו נראה שהמן זה היה איזה עם הארץ, אחד שלא מבין מנו מסבולו, אוהב כבוד, כן, הכל נכון. אבל הוא ידע הרבה. בתנך הוא ידע הרבה. הוא ידע הרבה את התורה הקדושה. אז הוא בא לאחשוורוש, והוא אומר לו ככה, אתה יודע, הוא יודע את המצווה הגדולה, שעם ישראל מביא מחצית השקל, וכמו שכתוב בתורה, לחפר על נפשותיכם. אמר המן לאחשוורוש כך, אני לא יודע כמה עם ישראל כיום מונים, כמה יהודים יש היום בכל העולם, אני לא יודע. אבל דבר אחד אני יודע, כמה הם היו כשהם יצאו במצרים? 600,000 רגלי הגברים לבד מתף. אומר לו המן, אני אלך לפי החשבון הזה, כן? הגברים לבד מתף, אני אעשה את החשבון, כל אחד נתן חצי שקל. אני נותן לך שקל שלם, לא מחצית השקל, בעבור ה-600,000. חשבון, הוא אומר, חשבון 10,000 כיכר כסף, זה מכוון כנגד מחצית השקל לכל אחד מה-600,000. בלי יותר. לא, בלי יותר, ממש, ככה הגמרא אומרת. זה ממש מכוון, ככה דומה מדרש, זה בדיוק מחצית השקל שכל אחד היה צריך לתת, זה כנגד זה. כמה זה כיכר כסף? טוב, לא יודע כמה בדיוק כרגע. אבל אומר לך, ככה כתוב, ככה גם תוספות שם במקום. תוספות מסכת מגילת דף ט"ז כותבים שהמחצית 10,000 כיכר כסף מכוון כנגד 600,000, כל אחד מחצית, הגעת לסכום של 10,000 כיכר כסף. טוב, כמובן, לא, מאיפה המן ישיג סכום כזה גבוה? 10,000 כיכר כסף זה הרבה כסף. מאיפה יש לי המן? הרב עובדיה מוסיף קצת במיטה בבדיחותה. הרב עובדיה מוסיף להקשות במיטה בבדיחותה. אחד מהבנים של המן זה דלפון. אז מאיפה לדלפון הזה יש 10,000 כיכר כסף? האבא של הדלפון. איך הוא הגיע לכזה סכום? טוב. אומר, אז בעל המגילה אומר לנו, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה. מה זה על ידי עושי המלאכה? המן, כמו שהוא ידע להציס את אחשוורוש, אז הוא הציס את כל תושבי שושן. תושבי שושן סבלו זה שנים מזה שיש יהודים בעיר שושן. אנחנו יודעים, בכל הדורות, גם בדורות שלנו, תמיד היהודים הם המוצלחים. בכל הדברים ובכל התחומים. תמיד, כל מקום שיד יהודי נוגעת, יש ברכה. היהודים, באותה תקופה בשושן, היו מייצרים את הסחורה הכי טובה שיש. בין אם זה בגדים, בין אם זה נעליים, בכל דבר שהיה. הכל היה אצל היהודים בצורה הכי טובה. אז בכל אופן, הסחורה של היהודים היא הסחורה הכי טובה. טוב, כל תושבי שושן שאינם יהודים, ודאי שהם הרגישו את זה בחסרון אצלהם, פחות קליינטים יש להם, כי פחות קונים, כי קונים אצל היהודים, אנשים מעדיפים סחורה יותר טובה. אבל הם סבלו, אנחנו מסבלו בשקט, מה אפשר לעשות? זה נתון ואין ברירה. בא אליהם המן, אמר להם תשמעו, נכון אנחנו סובלים על היום. סבלנו, ואנחנו עדיין סובלים. יש לי פתרון. מה הפתרון? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אני אלך אל המלך אחשוורוש, ואני אתן לו עצה להרוג את כל היהודים. אבל אתם יודעים,
לייעץ כזו עצה, אני צריך לשלם איזה מחיר. אני לא בחינם אחשוורוש דרסקי. אז כל אחד מכם ייתן לי סכום, חד פעמי, והצטבר הסכום, ובכסף הזה אני אתן לאחשוורוש, ואני אגיד לו, הנה יש פה סכום של כסף, ובכסף הזה אנחנו רוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ובכך נוכל לנשום לרווחה. וכמובן, תושבי שושן שאינם יהודים, שמחו על המציאה, ואמרו, תודה רבה לך אמן, ונתנו לו מזומן, כל אחד נתן לו את כפי יכולתו, והצטבר הסכום ל-10,000 כיכר כסף. שזה בעצם גם מסתדר לו כנגד, כמו שאמרנו, כנגד המחצית השקל של כל יהודי שצריך לתת. טוב. כמו שתכנן אמן, כך הוא עשה, הוא הלך לאחשוורוש, ואומר לו, ב-10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה, להביא את גנזי המלך. המלך עכשיו, האוצר של המלך, יהיה הרבה כסף באוצר. טוב. כמובן, זה כמו שאמרת מקודם, כמו שהזכרת, אחשוורוש פחד מאוד, משוחד, שלא יגידו, הנה, המלך מגוזר גזרות על, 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 על העם היהודי, בעבור בצע כסף. מה ידברו אחר כך? מה התקשורת ידבר? כולם ידברו נגדו, יפתוחה עליו תיקים, כמו שאנחנו רואים היום. פותחים תיקים נגד ראשי ממשלות, נגד שרים, נגד כל מיני. אז הוא פחד, אחשוורוש, הוא אומר, מה לי ולצרה הזו? ברוך, אולי מה ברוך השם? אבל לא חסר כסף בקופה של המלך. נסתדר בלי זה. אתה רוצה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים? איך הגמרא אומרת, אחשוורוש שנא את העם היהודי יותר ממה שהמן שנא את היהודים. אז אומר לו המלך אחשוורוש, ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. כאילו נתת לי את הכסף, אני את הכסף לא לוקח, אבל תדע לך, העם לעשות כטוב, תעשה מה שאתה רוצה, אני מאשר לך. ויסר המלך טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן וכו', ומכאן ואילך מגזרה הגזרה. מגזרה הגזרה, על העם היהודי. טוב. כמובן, אף אחד לא ידע את הגזרה הזו, חוץ ממרדכי. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. כן? וילבש שק ואפר וכולי מה שעשה. בסוף בסוף, במשתה של היום השני, במשתה של היום השני, מי שפתח את הקלפים וגילה את הסוד הכמוס הזה, זו אסתר. מרדכי גילה את זה לאסתר. מה היא אומרת לאחשוורוש? כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. היא באה ואומרת לו, המלך אחשוורוש, אנחנו פותחים עליך תיק. שוחד. כי נמכרנו אני ועמי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? מי גילה לך את הסוד הכמוס? שאני והמן היינו בחדר סגור, אף אחד לא היה שם, והיה טלפונים, לא היה האזנות. מאיפה את יודעת שנמכרנו, שמכרתי למרדכי, להמן, את העם היהודי? ואת אומר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה. ואז, מה שקרה. אבל בוא נמשיך הלאה. אחשוורוש לא לקח את הכסף. המן ידע דבר אחד. בשביל להשמיד, אמרנו, ידע הרבה, היסטוריה הוא ידע. בשביל להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, זה לא הולך בקלות. צריך לעשות איזה מעשה מצווה חזק, ועל ידי המעשה מצווה שאני אעשה, יהיה לי הרבה זכויות, ובזכויות האלה, במקום לקנות עולם הבא, אני אשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. טוב. התחיל לחשוב בהיסטוריה, מה עושים בשביל שיהיה הצלחה למה שאני עושה. אז הוא נזכר בנבוכדנצר, שהוא חלם חלום, והוא בא לדניאל, ודניאל אמר לו, כן, וחטאך
בצדקה פרוק. יש לך לגזרות? צדקה תציל ממוות. לך תעשה צדקה. טוב. כך נזכרה המן. מה הוא עושה? מיד הוא לוקח את כל ה-10,000 כיכר כסף. זה היה ערב פסח. הוא אמר, או, זו עכשיו הזדמנות. קמחא דפסחא. הוא לא ידע שמרדכי יגזור גזרה. כן. וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו. כן. או שהוא נתן את הצדקה הזו לא ליהודים, אולי נתן את הצדקה הזו לאומות העולם, לעניי אומות העולם. אולי לשם הוא נתן את הצדקה. הוא חיפש עניים, והתחיל לחלק. חלק. 10,000 כיכר כסף, אומר כל מי שצריך. בלי להביא תפסים, בלי שום דבר, יבוא אליי, אני נותן לו סכום כסף לצדקה. וכך המן מחלק, עד שהוא גמר את כל 10,000 כיכר כסף. והיה מבסוט. אמר, ברוך השם, הנה, עכשיו יש לי מצוות צדקה ביד, ועל ידי מצוות הצדקה שעשיתי, אני מצליח בגזרה שלי להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. ויצא המן, ביום ההוא שמח וטוב לב, ברוך השם, הנה, יש לי גם זכות, ויהיה לי ברכה, ואני מצליח. טוב. הכל טוב ויפה. דבר אחד, שכח המן. מה הוא שכח? הגמרא אומרת, כשבא המן, כן, לקחת את מרדכי, ולהרכיב אותו על הסוס, ולשיר לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך, חפץ ביקרו. אז הוא אומר לו ככה. אז כתוב ככה בגמרא. כשהוא בא לשם, כתוב כך. כתוב הפסוק, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי. כתוב בגמרא, בא לו אצל מרדכי, בא המן למרדכי. כיוון שראה אותו מרדכי, פחד. אמר, מי יודע מה התכונן לעשות לו? הוא לא ידע שהתבטא פה, השתנה פה הדברים. שעבר בלילה הוא נדדה שנת המלך וכו'. אמר לתלמידיו, הרשע הזה בא להורגני. תברחו מכאן, שלא תחוו בגחלתי. אמרו לו תלמידיו של מרדכי למרדכי, רבנו, אנחנו לא ניפרד ממך, לא נעזוב אותך לחיים ולמוות. מראין מה שאמרה רות לנעמי, באשר תמות ימות, באשר תלכי אליך. אנחנו איתך, מורנו ורבנו, מרדכי הצדיק. מה שתגיד לנו, מה שיקרה לך, יקרה לנו. אנחנו התלמידים שלך. טוב. באותה שעה, מרדכי עזב את התלמידים, ונעמד בתפילה. אדם נמצא בעצרה, להתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע מה מתכנן, מה מחכה לו, הוא נעמד בתפילה. הוא היה בטוח שזו היה התפילה האחרונה של החיים שלו, כי מי יודע מה המן בא לעשות לו עכשיו? אבל הוא מתפלל. בינתיים, התלמידים המשיכו ללמוד. המן מגיע, הוא רואה את התלמידים יושבים ועוסקים בתורה. שואל אותם המן, במה אתם עסוקים? במה אתם עסוקים? אמרו לו, כן, בפרשת קמיצת העומר, אותו היום, זה היה תזיין בניסן. שצריכים להקריב את העומר. כשבית המקדש היה קיים, התבואה החדשה. לאתר את התבואה החדשה. להקריב את העומר. שבזמן שבית המקדש היה קיים, מקריבים ביום הזה קורבן מנחת העומר. עומר הראשון. אמר להם המן, העומר הזה, כן, ממה עשוי? מכסף או מזהב? הוא לא ידע אפילו מה זה. הוא לא ידע שעומר זה שעורים. אז הוא שואל, האם זה מכסף או מזהב? אמרו לו, זה לא מכסף ולא מזהב, זה מסעורים. שמקריבים על גבי המזבח. אמר להם המן, בקומץ הסעורים האלה, ודחה את 10,000 כיכר כסף שאני נתתי, טוב, אני לא אגיד להם כל כך את הסוד, כן? דחה 10,000 כיכר כסף שלי.
לא אמר להם, מכרתי, קניתי. 10,000 כיכר כסף. כך כתוב בגמרא. יש עוד משפט בגמרא, שלכאורה המשפט הזה קצת תמוה, אבל לפי מה שסיפרנו, נוכל להבין את הגמרא. אמר לו מרדכי, ולא נמכרת לי לעבד, וכל מה שקנה עבד קנה רבו. אז נסביר. יש לא מדרש שכתוב שמה, שהמן ומרדכי הם חברים בהיסטוריה. עוד בתחילת שנות מלכותו של אחשוורוש, כן? שניהם היו שרי צבא של אחשוורוש. שניהם, שנה אחת, איזו מדינה אחת, מרדה באחשוורוש, שלח אחשוורוש את שני שרי הצבא, את מרדכי ואת המן, ללכת להילחם במדינה. שלח איתם צידה לדרך. למה להם לקחו צידה לדרך? אתם נלחמים, תגמרו, תחזרו. כידוע, הרשעים אומרים, אכול ושתו כי מחר נמות. הרשע חושב רק על היום, הוא לא חושב מה יהיה מחר. וכך היה המן. כל החיילים שלו, של המן, שיצאו לצבא איתו. הביא להם אחשוורוש כמות של אוכל שתספיק לחודש, חודשיים. הם גמרו את זה בכמה ימים. מרדכי עשה בדיוק הפוך. אמר לחיילים של המן, תשמעו. אנחנו יוצאים למלחמה, אנחנו יודעים כמה זמן זה ייקח. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. מי אמר שנספיק? נספיק לנו האוכל לתקופה ארוכה. תצמצמו. תצמצמו, מקסימום, בסוף. נתפרס על הכל. המן נגמר לו האוכל. באו אליו החיילים ואמרו לו, אין לנו מה לאכול. מה אתם רוצים? אכלתם את הכל בימים הראשונים. מה את הבעיה שלי? בעיה שלכם. אמרו לו, המן, שר הצבא, עם כל הכבוד, אם אתה לא מביא לנו אוכל, אנחנו לא נלחמים. ואם אנחנו נלחם, זה בך ונערוג אותך. ואין הבראה. ראה המן כי חלתה אליו הרעה. מה עושים? בצר לו, הוא פנה לידידו מרדכי הצדיק. ואומר, תשמע, תראה, אנחנו נגמר לנו האוכל. אני רואה שלך יש הרבה. תן לנו מנות שמיותרות לך. אמר לו, מיותר? אין לי. אמר לו, תעשה טובה. אתה יכול לשרוד עוד חודש, חודשיים. כי אתה הצטמצמת, אני לא יכול לשרוד אפילו יום. אין לנו מה לתת, אין לי לחיילים מה לתת להם לאכול. ועוד מעט הושכלו לי, תרחם עליי. הוא פלט לו גם מילה, אני מוכן להיות העבד שלך. אמר לו מרדכי, אם כן, אם אתה מוכן למכור את עצמך לעבד, אני מוכן לתת לך, אבל תמכור. בסדר. אמר לו, לך תביא שטר, ועת, ונכתוב, שלא ידברים בעל פה, תחתום לי שאתה העבד שלי. טוב, כמובן, בשדה הקרב, איפה אפשר להשיג עטים, איפה אפשר להשיג ניירות. אמר לו, אמן, תשמע, אני מבטיח לך, כשנגיע ליישוב, אני חותם לך. אבל אין אמון ברשעים, אמר לו מרדכי. אמר לו, תשמע, לנו אסור כתובת קרקע, לכם מותר. קח איזה גרזן, תחקוק על רגליך ותרשום. אני המן בן עמדת האגבי. העבד של מרדכי היהודי. אם אתה כך כותב וחוקק על רגליך, אני נותן לך את המנות קרב, מנות אוכל. וכך היה, לא היה לו ברירה. הוא חקק על רגלו, הוא כתב. אני מרדכי, אני המן, בן עמדת האגגי, עבד למרדכי היהודי. זהו, פה הסתיים הסיפור. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. למה הוא לא משתחווה? כי לא מצאנו שהאדון משתחווה לעבד. הוא לא משתחווה, אף אחד לא ידע את זה. וכתוב בחז"ל, כל פעם כשמרדכי היה עובר, המן היה עובר, מרדכי היה מרים לו את הרגל. בא לרמוז לו, מסתכל על הרגל שלך מה כתוב. אתה רוצה שאני אשתחווה לך? אני לא יכול להשתחוות לך. אתה צריך להשתחוות לי. לא נהיה. טוב,
זה הסיפור שהיה בעבר, והתעורר בתקופה הזו שהוא היה צריך להשתחוות. עכשיו, בא מרדכי ואומר לאמן, מה אתה אמרת? היה לך 10,000 כיכר כסף, עשית מצוות צדקה, חילקת את זה לעניים, כל הכבוד לך. אומר מרדכי לאמן, אשריך וטוב לך, אשריך שזיכית אותי במצוות צדקה. אומר מרדכי לאמן, מה אתה חושב? שאתה חילקת את 10,000 כיכר כסף, אתה זכית במצוות הצדקה? הרי הכלל אומר, מה שקנה עבד, קנה רבו. לעבד אין שום דבר ששייך לו. כל מה ששייך לו, לא שייך לו, שייך לאדונו. אומר למרדכי, אתה נתת צדקה? כל המצוות צדקה שנתת, הכל נזקף לזכותי. מה אתה חושב? למה אתה עכשיו מרכיב אותי על הסוס, ואתה עכשיו, אני צריך לרכוב על... אתה לוקח את הסוס ומסתובב בעיר, ושאר ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. בגלל המצוות צדקה שאתה עשית, אז אני עשיתי את הצדקה. אני עשיתי את הצדקה. וצדקה תציל ממוות. אני ניצולתי מהמוות שאתה רצית לעשות לי. לא אתה ניצול, לא לך היה זכויות. לך לא היה שום זכות. הזכויות הן שלי. כל פרוטה שנתת, הכל נזקף לי זכותי. לכן, אני עכשיו על הסוס, ואתה למטה. אתה העבד שלי ואני האדון שלך. את זה המן לא ידע. ובזה הפסיד המן את מצוות הצדקה. ובזה גם מרדכי הרוויח את מצוות הצדקה, שזה נזקף לזכותו כל פרוטה שנתן המן. זה, ובזה, בזכות זה, זה מה שבא מרדכי ואומר להמן, אתה אומר ש10,000 כיכר כסף זה ביטל את הגזרה? נכון, ש10,000 ביטל את הגזרה. למה זה ביטל את הגזרה? למה לימוד התורה שלה מתאם? בגלל שכל ה10,000 כיכר כסף הם שלי. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בכל שנה ושנה, לפני שאתם קוראים את המגילה, תעשו צדקה, תתנו מחצית השקל. כשבית המקדש קיים, אז נותנים את זה לבית המקדש. אבל כשאין בית המקדש, תתנו זכר למחצית השקל. מה זה ייתן? זה ייתן שיהיה לכם מצוות הצדקה. אם חס ושלום נגזר על העם היהודי, זה גזרה קשה. בזה שאתם נותנים את המחצית השקל, אתם מבטלים את הגזרה. אם חס ושלום נגזר, אתם עושים פה צדקה, תציל ממוות, כמו שהיה בזמן מרדכי והמן. זה מה ש... מה בעל המגילה ומספר לנו. זה כל הסיפור. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא אמר יש רק איש, תקדימו את השקלים שלי לשקלים שלכם. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לקיים את מצוות מחצית השקל כתיקונה. עכשיו זכר, ובעזרת השם כשיבנה את המגדל